אין ספק שהפעילות של האורחת הבאה שלי מאוד שנויה במחלוקת. אומרים. בוקר טוב, עורכת הדין לאה קימל. את מסנגרת על מחבלים, למשפחותיהם. אני בשום אופן לא יכולה להבין אותך. אבל זה בסדר, לא? כדאי לך, כדאי לך להתחיל לנסות להבין אותי בגלל שישראלי אין לו שום מעמד לגיטימי להתווכח עם הפלסטינים, איך הם מנהלים את המאבק שלהם. את נראית לי כמעט מזדהה איתם. כינו אותך כסתן וכל מיני כאלה. אני חושבת שהקונצנזוס החברתי שינה אותי מפרקליטת השטן לעורך הדין של זכויות אדם. יש כאן ילד, בני ילד, אבל הוא מחבל, שעשו שירי אור יום. עכשיו, אתה הילד על יד הסעיף. אוקיי. בכל הודעותיו אין שום מזכור לכוונה לרצח, להפך. היה, מה היה הסוף, תגידי? לא, מה אתה חושב? מה, מתי אתה חושב למותר? אני כבר למוטב לא אחזור בטח. למוטב בלמר. אני ביוני 67 סטודנטית למשפטים. זה היה מלחמה למען השלום. אני, לפחות בתמימותי, היה לי ברור והאמנתי בזה לחלוטין. זה נמשך זמן קצר מאוד. איפה הגאווה הלאומית שלכם, איפה? תתגלו לי בעיניים, יהודים! באמצע המהומה הזאת, אני רואה אישה קטנה, נמוכה, עם המודה של אז, מיני, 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 ומשתמשת בביטויים שבחיים לא שמעתי. כללות. הוא בשוף דיימן אל אינסן, הוא הראה אלו, אל קדיה. לא הוא כבר עליכם! אומרים שאנחנו מחבלים ואתם מחבלים! אני אישה אופטימית כועסת מאוד. נגיד לך, תהיה אבא, לא יכולה. אני יכולה דווקא, אתה רוצה ללכת ולהוריד? הלכנו כבר.